הצופים, שלום לך מור. שלום לך שיר. כמות הבקבוקים שאנחנו שותים בארץ 600 מיליון בקבוקי פלסטיק, 460 מיליון בקבוקי זכוכית, 300 מיליון פחיות. נתונים אלה נשמעים כמעט דמיוניים. הם הכמות העצומה של מכלי המשקה שאנחנו תושבי ישראל צורכים, וזה רק בשנה אחת. תארו לעצמכם כמות זו של בקבוקים יכולה למלא 3,500 כיתות לימוד בכל שנה. דמיינו, אפילו חלק קטן מכמות זו של מכלי המשקה מתגלגלים בצידי הדרכים, באתרי הטבע ובשטחים ציבוריים. לא נעים. חשבו איפה במדינה הקטנה שלנו יש מקום באדמה כדי להטמין כל כך הרבה מכלים ריקים, שנה אחרי שנה אחרי שנה. צפוף, לא? והרי החדשות הטובות, אתם יכולים לעצור את זיהום כדור הארץ בדרך פשוטה מאוד, אשר אינה זקוקה למאמץ מיוחד, באמצעות המחזור. המחזור הוא תהליך של הוצאת חומרים שונים מזרם האשפה ושימוש בהם ליצירת מוצרים חדשים. מה ניתן למחזר? ממש מייצרים מוצרי נייר חדשים. מבקבוקי פלסטיק משומשים מייצרים בגדים ואריזות. מפחיות משקה ריקים מייצרים מוצרי מתכת. מבקבוקי זכוכית מייצרים כוסות, צלחות ועוד. באליפות העולם במחזור דנמרק היא מהמדינות האלופות בעולם במחזור של מכלי משקה. בואו נראה לעולם, גם אנחנו יכולים. שיר, מור, בבקשה תזרקו את הזבל. אנחנו נמצאים ליד סלי מחזור בקבוקים ונייר. מי יכול לעזור לסביבה? כולנו, הציבור, ההורים, החברים, השכנים. מה נרוויח ממחזור בקבוקים? יהיה כאן נקי יותר, נפחית את כמות הפסולת המועברת להטמנה בקרקע. למה אתה ממחזר בקבוקים? כי זה חשוב למחזר. צריך לחשוב על איכות הסביבה ועל העתיד עליכם הילדים. אנחנו נמצאות ליד סלי מחזור בקבוקים ונייר. מי יכול לעזור? את ממחזרת בקבוקים ונייר. למה את ממחזרת? א', אני שומרת על איכות הסביבה, וב', הפחית הזו, הפח הזה, זה למחזור נייר. אז אני שומרת ככה על איכות הסביבה, ובאמת נעים לגור בסביבה נקייה ונעימה. תמשיכי לעשות את זה? אני תמיד אמשיך, ככה זה גם עם הבקבוקים, אני מעבירה אותם ישר למקום, גם עם הסל אשפה, ואם אני רואה איזה נייר זרוק על הרצפה, אני משתדלת להרים, כי אני אוהבת לחיות בסביבה נקייה ונעימה. והנה אותה גברת שהכניסה ניירות למחזור ועכשיו מכניסה בקבוקי פלסטיק. איך קוראים לך? רינה. אתם ממשיכה למחזר את הבקבוקים? בהחלט, משום שאני מפרידה בין הפסולת האשפה לבין הבקבוקים כאן, כדי שתהיה אפשרות למחזור. וכך אני שומרת עוד פעם על איכות סביבה נקייה ושנעים לחיות בה. לאחר יציאה לשטח שבה נראו סלי המחזור מלאים, ניתן להגיד שקיימת בציבור מודעות לנושא המחזור ושמירה על איכות הסביבה. וככל שנוסיף סלי מחזור, כך נפחית את הכמות הפסולת שמטמינים בקרקע. מחזור זה רווח נקי.